תודה למנהלת שירה על הדברים האמיתיים. תודה לכולכם, ליועצת שולה, לשימון על הארגון הנפלא של הטקס הזה, למפקחים, לרבי המפקחים והמורים והמורות והפסיכולוגית שרה. ולכל התלמידים וההורים שבאו, וגם בני המשפחות, כולל בנינו אבנר. אתם מציינים כאן שני גיבורים גדולים, רועי קליין בוודאי תשמעו, אבל אני אספר לכם קצת על אחי יוני. היינו שלושה אחים, לא רחוק מכאן, בשכונת קטמון, בירושלים. אחי הצעיר עידו היה ילד קטן, היה ילד בן שש, והוא תפס ציפור דרור. הביאו לו מהיער ציפור דרור שהייתה קצת פצועה, והוא טיפל בה, ומאוד אהב אותה, והחליט לשמור עליה. והוא שם לה, הוא עשה כלוב מקרטון, שם שם סבים כדי שיהיה לה נוח, ועל זה שם רשת. ויוני, שהיה אז בן 12, בא אליו ואמר לו, הוא מאוד אהב את הציפור, עידו, מאוד מאוד אהב את הציפור. הוא אמר לו, אתה יודע למה קוראים לציפור הזה דרור? עידו אמר לו. ויוני אמר לו, קוראים לזה דרור, כי היא לא יכולה לחיות בלי דרור, בלי החופש. ועידו שחרר את הציפור. ולימים, היינו קצת יותר מבוגרים, יוני היה בן 15, אני הייתי בן 12, עידו היה בן 9, וישבנו בסלון בביתנו, בשכונת קטמון. ואני שאלתי את יוני שאלה שלא ידעתי שהיא מופיעה גם בתלמוד, אבל שאלתי אותה. אמרתי, אתה נמצא עם עוד אדם במדבר, ויש לך מימיית מים. בחום הנורא ישרוד רק מי שישתה את כל המימייה. אי אפשר לחלק אותה. מה תעשה? תיקח את המים לעצמך או תיתן לשני? ויוני חשב לרגע, הוא אמר, זה תלוי מי יהיה השני. והסתכל על אחינו הצעיר עידו ואמר, אם זה יהיה עידו למשל, אני אתן לו. ואני ועידו הסתכלנו על אחינו הבכור, וידענו שהוא אמר אמת. ובכן, שני הדברים האלה, הבטחת הקיום של אחינו ואחיותינו, והבטחת החופש, הם היו נר לרגליו של יוני, אבל לא באמירה, אנשים לפעמים מבטאים את האידיאלים שלהם, את הערכים שלהם, מבטאים אותם אבל שמים אותם במגירה. זה לא היה יוני, הוא חי אותם. בסוף הוא גם נפל לערכם, לאורם. הוא נודע כמפקד מאוד נועז. במלחמת יום הכיפורים הוא חילץ את חברו יוסי בן חנן, מפקד שריון ידוע, שנפצע תחת אש הסורים מעבר לקווים שלנו ברמת הגולן. יוני שמע בקשר שאנשים שניסו לחלץ אותו חזרו, והוא פנה בקשר למפקד יאנוש בן גל ואמר לו, תן לי ללכת לנסות להוציא אותו. הוא לקח כמה חיילים של היחידה של סיירת מטכ"ל, נכנס בלילה לתוך קווי האויב. בדרך הם פגשו חיילים שחזרו ואמרו להם, אל תלכו לשם, זו משימת התאבדות, אל תלכו לשם. אבל הוא הלך והוא הגיע. יוסי היה פצוע, נשאר איתו הנהג שלו ששמר על המפקד שלו, אבל הם היו תחת אש מקלעים בתל שמס הסמוך.
יוסי התחיל להגיד לי, יוני, אל תבוא, אל תבוא. ויוני אמר לו, יוסי, תשתוק, עכשיו אני המפקד. בא, לקח אותו, שם אותו באלונקה, החזיר אותו, ועל כך הוא קיבל את עיטור העוז, ולימים הוא הלך לחלץ כמובן את אחינו ואחיותינו באנטבה, במבצע שבסופו של דבר נקרא על שמו מבצע יונתן, בה הוא הוביל את חייליו כדי לחלץ 103 ישראלים ויהודים מהמלטעות של בני הרוג של מחבלים גרמנים ופלסטינים. רבים מכם אולי שמעתם על ספר המכתבים, מכתבי יוני, ואם תקראו בו תוכלו להכיר את דמותו. אני כמובן הכרתי אותו היטב, ועידו, משפחתנו הכירו אותו היטב, אבל לא הייתי איתו בשעה שהתחולל מבצע יונתן באנטבה. הייתי אז בארצות הברית, למדתי, סטודנט באוניברסיטה בבוסטון. וכששמעתי על המבצע, אני צלצלתי לאחי עידו. והייתה לי רק שאלה אחת. האם יוני חזר? לא שאלתי האם יוני היה שם, כי היה ברור לי כששמעתי על המבצע שיוני מוביל אותו. אבל כששמעתי את הידיעות, החדשות, הם אמרו שכוח ישראלי הגיע ללב אפריקה, חילץ את המחבלים, את בני הרובה, ויש קצין אחד שנפגע. ואני שאלתי, למה הם אמרו קצין? למה הם לא אומרים חייל? תמיד אומרים חייל. למה אמרו פתאום קצין? וניגשתי לארון הספרים שלי ולקחתי אטלס והסתכלתי על המרחק ואמרתי, טוב, מרחק כזה בוודאי 3-4 מטוסי הרקולס, זה יהיה 120-150 חיילים, מתוך זה בוודאי יהיו 20 קצינים, 1-20. לא נורא. אבל עם השעות שעברו, שלא קיבלנו ידיעה, מה קרה? צלצלתי לעידו, שאלתי אותו, נו, הוא חזר? הוא אמר, עוד לא. הוא כבר הרגיש שמשהו לא בסדר. וכעברו עוד כמה שעות, ועידו צלצל, ואני כבר ידעתי, עוד לפני שהרמתי את הטלפון. הוא אמר לי, יוני נפל. באותו רגע אני יכולתי רק לחשוב על ההורים שלנו שהיו במרחק של 7 שעות נסיעה. אבי אז לימד באוניברסיטת קורנל במדינת ניו יורק. ואני אמרתי לידו שאני אסע ואדבר איתם כדי שזה לא יגיע אליהם דרך התקשורת. במשך 7 שעות נסעתי בנסיעה נסיעת ייסורים שקשה לתאר. הגעתי ליד ביתם, התחלתי ללכת בשביל שמוביל לביתם וראיתי את אבי פוסע הלוך וחזור, הידיים אחרי הגב, חושב, מהרהר, ודרך זכוכית הסלון שלהם הוא ראה אותי, פתאום הסתכל וראה אותי ו... חיוך לרגע נסוב על פניו, והוא ראה כנראה את הבעת פניי והבין מיד, וצעקה איומה השתחררה מפיו, ושמעתי גם את צעקתה של אמי, וזה היה נורא, אפילו יותר נורא מלשמוע על מותו של אחי. יוני ראה את עצמו כחוליה בשרשרת הקיום של עם ישראל. הוא ראה את עצמו כאחד מאלה שנותנים את חייהם ומוכנים לתת את חייהם כדי שהעם יחיה. הקיום היהודי הוא שונה בזה שעם עתיק הצליח לחזור לחיים בשעה שרוב העמים העתיקים הוכחדו. חזרנו לחיים בזכות האמונה שלנו, האמונה שלנו בארץ הזאת, בארץ ישראל ובתורת ישראל ובמורשת ישראל.
אבל השיבה הנה היא כרוכה בהקרבה עצומה. כי באמת, כפי שנאמר כאן, בכל דור ודור קמים עלינו לחלוטנו, ותקומת ישראל לא שינתה את זה. היא שינתה רק דבר אחד. לא שיפסיקו להתקיף את היהודים, אלא שליהודים תהיה את היכולת להגן על עצמם בפני ההתקפות הללו. זה השינוי היסודי בגורל היהודי, שאנו מחוללים אותו כאן בארץ ישראל, במדינתנו, בארצנו, בצבאנו, אבל לצערנו התקומה הזאת כרוכה במחיר כבד של הטובים שבבנינו, שנותנים את חייהם כדי שאנחנו נחיה. ואני רוצה לעודד אתכם, ילדים, ללמוד את מורשת ישראל, להעריך את ההקרבה הגדולה, להיות נכונים לשרת את המדינה שלנו, לשמור על עצמכם כשאתם עושים זאת, לשמור על עצמכם ולשמור על המדינה שלנו. ניסו ברכה, ואני מאוד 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 מודה לכם על הכבוד שנתתם לי ולשרה הפסיכולוגית וליוני. יהי זכרם של נופלנו ויקירנו.